שלום לכולם, זה בן וליאת על טופ, הסוס. ליאת, תגידי סוס. היי, תגידי סוס. יפה. תגידי סוס חמוד. תגידי. עוד פעם, סוס חמוד. חמוד. It's mine. See? So go in that building תגידי סוס חמוד. without any hesitation. See, it's mine. תגידי זה שלי. Yeah. תגידי שלי. And that's my dog. That one. זה? שם? ג'רי? תגידי זה חמוד. יואו, איזה יפים אתם עם הסוס. היי, תגידו שלום לישראל. תגידו שלום ישראל. Some is